7 הפסדים וניצחון בודד אחד במחזור השני על מכבי רמת גן, מי זוכר? עם מאמן חדש יחסית על הקווים, היווני ליקיונה. שרון אברהמי עושה לעצמו רשימות, אז הוא אומר, טוב, הפועל תל אביב במצב הזה אם אני אפסיד בחוץ לא נורא, אבל הערב הוא בא ואני מסתכל, שוב נתניה בשחור, נתניה תתקוף שמאלה, יוצאים לדרך, העמק יוצאת לדרך עם נויוביץ' 10 השעון הזריקות, עכשיו כבר 5. אדוארדס מחפש כניסה ראשונה לסל, הולך עד הסוף, נחסם שם, אבל שדיברת עליו, שפשוט החליף את הסנטר המפתיע שנתניה הצליחו להביא. נתניה הצליחו להביא את ניקו קרבצב, שהוא שחקן מצוין והוא חיסרון גדול בשבילהם. יוקנן מכתיב, וואו, והריבאונד הזה של אונגנדה, שוב הסל האחרון של... היו מרימים זריקות קשות. זו הייתה זריקה מאוד קשה, מאוד. חטיפת כדור הזאת תביא אותו לסל קל, את שדריק. ג'יילן ריילי עם ההתקפה של נתניה עכשיו, מכניס כדור מצוין פנימה, ועוד ניק אונגנדה עם ההטבעה הזאת. סעיר מחטיא, ריבאונד, שמע, הוא איש גדול חזק, ניק אונגנדה מתחת לסל, 2 מטרים 11. המאמן היווני לא אהב את זה, אני רואה שהוא משתולל לכיוון הספסל, ואני מעריך איזה חילוי, הנה, זה בחזרה. שמע, שני הסנטרים מבטלים אחד לשני בהגנה. ריילי נשמר על ידי וילר, עדיין ריילי, חילופים בהגנה שם, ביוקנן עם ספיר. יפה. איזה יופי של תנועה, תרשום לו את הנקודות לאונגנדה. זה נקרא פייק. עבודה טובה בהגנה, עכשיו בוא נראה את וילר ל3, מחטיא, הריבאונד בידיים הלבנות, בסופו של דבר יש גם סל, הנרי ווילר. אחר כך אתה מחליף אותו, או אחרי פעולה טובה שלו, שאז הוא יופי שכדור. יופי שכדור, טיפולי הפיק אנד רול של נתניה קטסטרופה. ועכשיו גרשון עם הכדור, עיבוד כדור. יוקנן הוא לא קליעה, אתה לא מוציא אותו על חסימה מדורגת. שדריק חזר להיות על המגרש ונעצר בחסימה, ושוב עכשיו העמק ממהרת קדימה, והנרי נעצר שם ומאבד את הכדור, ואונגנדה מקבל חזרה, צריך לעלות ולהטביע דבר כזה, ומוציא אווירה וגם סל. אנחנו עם צ'יילד, מקבל חזרה מהנרי, לוקח זריקה ל3, והשופטים אומרים